אין לנו דרך לנצח את החמאס בלי להיכנס לרפיח ולחסל את שארית הגדודים שם. ולהבטיח שעזה לא תהווה עוד איום נגד ישראל. כדי לעשות זאת, נפעל גם ברפיח. מי שפוגע בנו, אנחנו פוגעים בו. העוצמה תגבר ככל שידרש. והשגת ניצחון מוחלט על חמאס. הניצחון הזה מחייב כניסה לרפיח וחיסול גדודי הטרור שם. כדי להשיג את היעד העליון שלנו, ניצחון במלחמה. היעד הראשון שלנו הוא קודם כל לתאר את השטח מכוחות האויב שחדרו פנימה ולהשיב את הביטחון והשקט. ואנחנו נפעל לפי העיקרון הפשוט שמי שפוגע בנו או מתכנן לפגוע בנו, אנחנו נפגע בו. אם חיזבאללה יעיז לעשות את השטות ולתקוף את ישראל, נחית עליו ועל לבנון מכה צבאית מוחצת. Don't.